שבנו. חזרתם אלינו. לחיות טוב. מה הסרט הפנימי שעובר לנו בראש כשאנחנו נמשכים שוב ושוב ושוב, כשאני נמשך שוב ושוב ושוב למקרר, הסתכלה אליי, למי שבשמיים, אני נמשך למקרר שלי. אוקיי. דאבל סייז. בסדר. ארבע דלתות. שום בעיה. איך נדע לזהות אכילה שנובעת מרעב אמיתי מול אכילה מרעב שבא בעצם ממקום קצת אחר? מסתבר שגם את האופן שבו אנחנו אוכלים ניתן לאמן. אז שלום לקואוצ'רית שלנו, שירית בן ישראל. בוקר אור. מה זאת אומרת? את רוצה להגיד שאת יכולה לסגור בפניי את המקרר? לא, ממש לא, אני לא אסגור מקרר, בטח לא את הדאבל סייז. את רוצה להגיד שאני אוכל מסיבות אחרות, לא מרעב? זה לא ממש אישי, אבל, כן, זה נכון, זה לא ממש אישי, אבל מה שאני אומרת זה כך, כולנו אוכלים. אפשר לחלק את האוכלים לשתי קטגוריות. יש אנשים שאוכלים ממקום של רעב פיזי, שאפשר פשוט אחת לתקופה, לכמה שעות, אנחנו רעבים, אנחנו אוכלים. יש אנשים שאוכלים ממקום של רעב אחר, והרעב הזה הוא חזק ומשתלט יותר מהרעב הפיזי. והוא? זה הרעב הרגשי. מה זה אומר? אני עצבנית, אני אוכלת? אני כועסת, אני ישר מתנפלת על המקרר. משהו לא עובד לי כמו שצריך, קשה לי לנהל את הרגשות ולהתמודד עם זה, אני מפצה את עצמי במקרה הזה באוכל. סוג של התמכרות, כמו סיגריה, רק התמכרות למזון. נכון. מה עושים? אצלי זה עובד אותו דבר רק במקום מקרר? סליחה, אני נכנס למיטה. מעצבנים אותי, אני נכנס למיטה. רבתי עם מישהו, אני נכנס... לא. השאלה היא מה אתה הולך לעשות שם. במיטה. אוקיי, טוב. מזפזפ. מרחם על עצמי במיטה. מזפזפ עד כלות. אוקיי, אז אני אומר ככה שהגוף שלנו הוא בדיוק כמו עסק. בעסק צריכות להיות, לכן שאלתי, הכנסות, צריכות להיות יותר הכנסות מאשר הוצאות ברוב הזמנים. עם הגוף שלנו זה קצת הפוך. הגוף אמנם עסק, אבל ככל שיש יותר הכנסות ויש פחות הוצאות, גם בשירותים וגם מבחינת האנרגיה והקלוריות, אז רואים את התוצאות עלינו. לכן אנחנו מדברים על לנהל את האוכל, ואנחנו נהיה מאוד פרקטיים היום. אז ואיך עושים את זה? הדבר הראשון הוא להבין שהגוף הוא משאב, ומשאב צריך לנהל. אז אני הבוסית ואני מתחילה לנהל אותו. הכנו פאזל, רואים אותו את הפאזל שלנו? תכף נעלה אותו. אוקיי, אנחנו מדברים כך על פאזל שלם, שרק אם אנחנו מרכיבים אותו ברמה אישית לכל אחד, אנחנו יכולים לנהל את המשאב הזה נכון. מה זה אומר? א', לזהות מתי אנחנו אוכלים ממקום של רעב רגשי. מתי אנחנו כועסים? מי מכעיס אותנו? מי מעצבן אותנו? ומה המזון שאנחנו ישר רצים? ושירית, מי עושה את זה? אנחנו ממש צריכים לנתח לפני שאנחנו מכניסים בננה לפה? לא. להגיד, האם אני אוכל את הבננה מרעב או מכעס? לא, אבל נניח, אתה ואני יושבים, ואני המאמנת ואתה המתאמן, ואני מבקשת מחדת לעשות מפה שבועית של כל הנקודות שבהם אכלת בננה, ומי עצבן אותך, ולמה אכלת בננה, ואז אנחנו רואים מהם המצבים שקשה לך לנהל את עצמך רגשית. אתה ביקשת את זה? אני מוכן לקבל. ובגללם אתה רץ למקרר, או חוטף איזה 200 גרם של משהו בריא מאוד ועתיר קלוריות, מה הם המוקשים שבהם אתה נתקל, ובגלל שקשה לך להתמודד איתם, והם חוזרים על עצמם, אתה ניגש לאוכל. אז בואו נדבר על הפרקטיקה. את זה, אפשר אחר כך להתחיל לעבור. שירית, הרי אנחנו מכירים אותך, ויש לך בטוח מספר צעדים. כן, לסת... בטוח. אז בואי נלמד את מספר הצעדים, ואחר כך גם נראה את ה... אוקיי. לא, בואי נתחיל עם החולצה המהממת שלך. להתחיל עם החולצה המהממת. בטח, כרגיל, אוקיי, תצוגה את האופרה. הפעם נעשה... אני צריכה לעשות את ההדפסים גדולים יותר. מסופקת? מסופקת או מסתפקת, זה גם לגברים, מסופק או מסתפק. ואת מתכוונת הפעם לאוכל. אני מתכוונת למהות האמיתית של החיים. האם אני מסופקת רגשית מחיי, ואז אני לא אוכלת. צריכה סיפוקים פיזיים כמו אוכל, או שהסיפוק הוא האוכל, ואז רואים את זה. יפה. אז ככה, נחזור לצעדים. הצעד הראשון, כל הבית צריך לאכול בריא. נקודה. אמא שלי, כמובן, היא בעד שמקמה את ספרטה היום בצומת, בנקודת המפגש בין אוסטריה, רוסיה, גרמניה ופולין. אני מכיר אותך את אמא שלך. היא מדהימה, חינוך ספרטני. היו טונות של מאכלים וקונטיינרים של שימורים ועוגות, וזה כמו נרות חנוכה, תראי ואל תאכלי. זה לאורחים. לא לעשות את זה. זה לאורחים. לא לעשות את זה. לא שמים מוקשים במקום שאתה רוצה לצעוד בביתך. אז א', כל הבית מרוויח. זאת אומרת, את אומרת להכניס רק אוכל בריאות מראש. רק אוכל בריא. רק אוכל בריא. זה במקרה גם שיש למשל רק מישהו אחד שמן במשפחה. זאת אומרת, כולם צריכים להירתם עבורו. כולם יכולים ליהנות מההזדמנות להתחיל לאכול אוכל בריא. עכשיו, אפרופו הבריא, לא נעים לי לצחוק על זה, אבל אני עשיתי את הניסיון הזה. ומה קרה? הבאתי הכל רק אוכל בריא ורק אוכל דל קלוריות. אבל אף אחד לא אמר על הכמויות. זהו. יפה.
אז תאכלו! במקום שתי פרוסות של לחם דל קלוריה, תאכלו את הכיכר, כי זה דל קלוריה. יפה, יפה. הגודל כן קובע, וגם במקרה הזה. אז הנה, זו צלחת סבירה. סליחה, לא שמעתי טוב, את אמרת הגודל? אמרתי, הגודל כן קובע, וגם במקרה הזה. גודל הצלחת משמעותי מאוד, כי כשאני רעבה רגשית, אני צריכה צלחת ענקית, ולא, לא כמו במסעדות, לא שמים כאן מיניאטורה ואני אוכלת, אלא אני מעמיסה. וברגע שאני מעמיסה, אני מאבדת את כל המסגרת. אז צלחות כאלה, אפילו קטנות יותר, ועם אוכל בריא. אבל לא למלא מהפעם. לא למלא אותה. צלחת אחת. לא, זהו, זה לא מילים חד פעמי. לא להפוך את הגוף שלנו לבופה. הגוף שלנו הוא לא פח אשפה. כן. זה נקרא לנהל את המשאבים. אם הגוף הוא פח אשפה, אתה מכניס ואתה יכול לרוקן אותו. הלאה. עכשיו, הדבר הנוסף שלנו, אנחנו משתמשים בהזדמנויות להוציא אנרגיה. יש לנו פח אשפה, צריך לרוקן אותו פעמיים ביום. אל תקטרו מי מוריד. תפסו טרמפ ותורידו אותו, ותורידו אותו במדרגות ותעלו במדרגות. ואם מישהו שואל, האם היא עושה או רק מדברת? עושה. היא עושה. מה צעדים, שזה האטרקציה האחרונה שלי, על הבוקר, חבר'ה, אני מראה לכם 11,768 צעדים. כך התחלת את היום, ברכות. כך התחלתי את היום, ואני לא מכורה לספורט. יש לי שתי כלבות שכבר מתלוננות. לפעמים אני רואה את הפנים שלהם, תעזבי אותי, אני לא רוצה ללכת יותר. אז מה אם את רוצה ללכת? אז כן, יש לכם כלבים, תתפסו טרמפ, תרדו איתם, תלכו איתם, תהנו, אל תקטרו. עוד צעד או שניים, אנחנו ניגע. אוכל בריאותי, אבל שוב, אני רואה הרבה מאוד אנשים צועדים עם הרבה מאוד שקיות של אוכל בריאותי. 200 גרם שקדים ביום, 300 גרם מוכמניות ודודפנים. זה מאוד בריא, אבל הבריא הזה צריך, ואני אוכלת את זה לבריאות, זה טוב לכל מיני סיבות. קטן, כל שקד נדמה לי שזה, כמה זה כל שקד? לא צריך יותר משישה שקדים ביום. דבר נוסף זה אירועים. יפה, יש אנשים שמתכונת העבודה שלהם, למשל כמוני, 3 פעמים ביום במקומות שונים, בופה מדהים, מה אני עושה? לתכנן מראש את היום שלי, איפה אני? יש ישיבות, מגישים פלטות של דברים משמינים, לגרום גם למקום שבו את עובדת, או מגיעה אליו לשנות את הרגלי התזונה. תביאי פלטת ירקות, בפעם הבאה כולם, אני מניחה שרובם ישמחו. אני חייבת הדבר האחרון שקראתי בתחקיר ואהבתי, מה? מוקשים במקרר, אמרת, במקום שיהיה מוקש במקרר, שימו צלחת מלאה. קחו פלטה, פלטה גדולה, פלטה מגש. העמיסו עליה את כל הדברים שמבחינת מסגרת הקלוריות בהתאם להכנסות מול הוצאות, אתם יודעים שמותר לכם לאכול. חסות גזר. אז תראו, לא, גם בשר טוב, גם גבינות טובות, אבל שימו את הפלטה ותראו, זה מה שמותר לי לאכול היום. כשזה מופיע באופן ספורדי בכל מיני מקומות, ואת לוקחת, את לא רואה את התמונה הכללית. מסתכלת על זה. ואז שלט חייכני על המקרר שאומר, אני מזכירה לך רק לחשוב עליי בביס הבא, לא משהו עקצני. את פותחת את המקרר ואת אומרת, רגע, אם אני אוכל את זה ואת זה ואת זה, עד סוף היום מה נשאר לי? יפה. אז פתאום מתחילה לתכנן. מחושבים. לחשב את הצעדים. שירית. ולבוש, משפט אחרון. יש איזשהו טרנד של ברגע שאנשים מעלים במשקל, לעזוב את הרשתות הסטנדרטיות של המידות, שלצערי זה עד 44, ברוטו, ולעבור למעצבים ומעצבות, שפעם לדעתי היו מעצבי אוהלים, והיום הם מעצבים בגדים ענקיים. מה זה עושה? את יכולה לגדול, או אתה יכול לגדול ובלי בקרה. אז כן, לקנות את המכנס שבקושי נסגר, ולהסתכל כל יום ולהגיד, אוקיי, קדימה לעבודה, להליכה, לטיולים, לתזונה, שזה יהיה. שירי, תודה רבה לך. תשארי איתנו, יש לי תחושה שאנחנו... אני יצאתי מסופק. נדבר רבות עכשיו. מצוין. בחיי. אז גם אני. אם אתה מסופק, גם אני. יפה. גם אמא שלך יצאה מסופקת? כמו בארץ. זה אני לא בטוחה. ברור. הנה, אמרתי, כשאני יצאתי מסופק.